תושב העיר לוד החדש, ידידי ורעי שר הפנים גדעון סער, סגני ראש העיר, חברי הנהלה, חברי מועצה, מנכ"ל העירייה, ראשי העיר לוד לשעבר בני רגב ומאיר ניצן, חברי הוועדה הממונה, מנהלי בתי ספר, מפקחים, קהל נכבד. בפרשת השבוע שחלף כי תבוא, קראנו על מצוות הביקורים. הפסוק אומר, ועתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתת לי השם. ממצווה זו אנו למדים על מצוות הכרת הטוב. הכרת הטוב זה להגיד תודה למי שנתן לך. ועל כך אומר רש"י, מי שלא אומר תודה הוא כפוי טובה. והנה, התכנסנו כאן הערב להגיד לך, אדוני שר הפנים, תודה. תודה בשם תושבי לוד, תודה בשם עם ישראל. המועצה הקודמת, בראשותו של ידידי מאיר ניצן, החליטה להעניק לך את התואר המכובד הזה של אזרח כבוד של העיר לוד, על פועלך למען העיר לוד בתפקידיך הציבוריים, ובעיקר בתפקיד שר החינוך ובשר הפנים. אמש קיבלנו בתדהמה את החלטתך לקחת פסק זמן מהחיים הפוליטיים. אני יודע שההחלטה, כשם שהיא קשה לנו, בוודאי שהייתה קשה לך. אני רוצה להגיד לך, ידידי גדעון, אתה יוצא לפסק הזמן הזה מהמגרש אחרי שלשת ניצחון ולא אחרי איבוד כדור. אחרי שהקהל אוהב אותך ולא אחרי שהמאמן נזב בך. תהיה גאה במה שעשית. הפסק זמן הזה יהיה קצר, ואנחנו רוצים שתחזור אלינו במהרה. אני רוצה להגיד לכם, אמרה את זה גם שירים, כשמונה גדעון בשנת 2009 לשר החינוך, חודשים ספורים לאחר מכן הוא התייצב בלוד לביקור עבודה. סייר בעיר, היינו בשיא המשבר, בעת הוועדה הקרואה, ואז גדעון אמר בחדר הישיבות בסיכום, אני מתכוון להגיע לכאן כל שבוע. אחרי כמה דקות יצאנו ואנחנו נלכה לתרבות למפגש חברים, אמרתי לו, גדעון, זה אמיתי מה שאתה אומר פה, שזה רק ככה. אמר לי, העיר לוד היא ברומטר של המדינה. העיר לוד היא משימה לאומית, וחייבים לבוא כל שבוע כדי להעלות אותה לדרך המלך. טוב, אמרתי. והנה לא חלפו להם מספר ימים, ואני מקבל טלפון ביום ראשון ב-8 בבוקר מחברי רדיאס ברגה מנווה שלום, אומר לי, אתה לא מאמין מי נכנס. בלי שומרים, בלי מאבטחים, בשער. 7:55, גדעון סער, נכנס לבית הספר, עושה סיבוב, משחק עם הילדים, נכנס לחדר מורים, ורשם בפנקס מה חסר. שבוע לאחר מכן זה היה בספיר ומעפילים. כל שבוע, כל יום ראשון, במשך שעה שלמה, לא היה שר מעולם במדינת ישראל שביקר בעיר אחת, אני בביקור ה-30 הפסקתי לספור. 30 פעם בקדנציה אחת, לא היה דבר כזה. וזה לא סתם ביקורים בעזה. כשהוא היה פוגש אותי, הוא אומר, תגיד, רביבו, בנווה שלום, על אבני זכוכית היו שבורים, סידרת? במעפילים שיחקתי כדורגל עם הילדים, אבל ליד השער אין משתלבות. ריצפת? ירידה לפרטים, כי כמו שאומרים, אלוקים יורד לפרטים הקטנים. וזה המשיך בטיפול הנקודתי המדהים. בביר מנגלת, שהבאת לפה את נוחי טנקנר, ששם פה מיליוני שקלים כדי שלכל ילד, יהודי וערבי, אתיופי, עולה מרוסיה, יקרין נגינה בחינם, וזה מדהים. במאמציך, אדוני השר, נשאו פירות מתוקים. שיפור בגרויות בשנים האחרונות, צמצום הנשירה בבתי הספר, והכי חשוב, תושבי לוד מאמינים בבתי הספר במערכת החינוך בלוד, וחזרו כולם ללמוד בעיר, וכפי שציינה שירין, לראשונה יש לנו מערכת חינוך במגזר הערבי, דבר שלא היה לפני זה. על תרומתך האדירה לחינוך בלוד ידובר רבות בהיסטוריה של העיר לוד ומדינת ישראל. ולא נחת גם כשר הפנים. הודות להחלטתך האמיצה, החלטת לקיים בחירות בעיר לוד לאחר 3 ועדות קרואות ממושכות. זו הייתה החלטה אמיצה. והנה, בעזרת השם ובעזרת תושבי לוד, אני עומד כאן לפניכם בחרדת קודש, לאחר פחות משנה בתפקידי כראש העיר לוד. נבחרנו חבורה של צעירים, חבר'ה בגילי 40, מהפסיפס האנושי המדהים שמרכיב את העיר הזאת, יהודים וערבים, דתיים וחילונים, עולים וותיקים, נשים וגברים, מועצה נהדרת, שכולנו יחד עובדים לילות כימים
על מנת להחזיר את לוד למקומה ההיסטורי, כעיר עם עבר מפואר במיקום מדהים. והערב, זהו ציון משמעותי עבורי, לחנוך מתנ"ס בהשקעה של 10 מיליון שקלים, וכולם מכספי העירייה, ללא שום סיוע ממשלתי, וגם זה הודות לך. כי התקציבים העודפים שנתת לנו בחינוך, אפשרו לעירייה להשקיע בדברים חשובים לא פחות. וכאן אני רוצה להודות לחבריי, גזבר העירייה ומאיר ניצן, על ההחלטה החשובה להקים את המתנ"ס הזה, ולא לקחת את העודף הזה לחיסול של עוד איזושהי הלוואה. זו הייתה החלטה אסטרטגית. גם לסבר את האוזן, זה המתנ"ס הראשון בלוד שנבנה אחרי 25 שנה, והמתנ"ס הראשון בגני אביב אחרי 18 שנה. הראיתי לשר שנכנסנו, המתנ"ס הישן, מי שלא ראה כדי להאמין, זהו משרד המכירות של דודי אפל, במבנה מספורי, ששם היו הילדים המדהימים האלה. בקרוב אגב, אנחנו נתחיל לקנות את המתנ"ס הערבי הראשון בשכונת הרכבת בהשקעה של נוספת של 10 מיליון שקלים, שזה דבר חשוב מאוד מאוד. אדוני השר, ברגע, בדרך שנותנים תואר, אז נותנים תואר ואורחים. אז אני רוצה לספר לך מה זה נותן לך להיות תושב העיר לוד. כן, בכל זאת, עכשיו אתה תושב העיר לוד. חניה חינם. אז ראשית, בתל אביב חיכית 30 שנה לתו חניה, פה אתה מקבל אותו הערב. איפה התו חניה? אשקלון. אפילו לנו אין. זה תו חניה של העיר לוד, ככה מוגש לך. על השמשה, כשאתה בא ללוד, בבקשה, זה תו חניה. דבר שני, בעוד שנתיים בעזרת השם, דוד ילך לגן. והודות לך, הגנים בלוד, שלא כמו שאתה גר בתל אביב, כמעט בחינם. עד השעה 4, כולל צהרון, כולל חוג, כולל חוג, כולל העשרה, זה יום חינוך ארוך אמיתי, הודות לטיפול הנקודתי שהודדת אותם. וכשדוד בעזרת השם יגדל, אז הוא ינגן בכלי נגינה, בעיר מנגנת, באותה תוכנית שדיברנו עליה מקודם. וכשהוא יגדל עוד יותר, תשמח לשמוע, אתה גם בטח יודע כי גם שם ביקרת, הוא ילמד בתיכון למדעים, שזה אחד משלושת התיכונים הטובים במדינת ישראל. להמשיך, אדוני השר, למה לשכנע אותך לעבור ללוד? וגם רעייתך, שזה המקום לתת מחיאות כפיים לגאולה, את הרע. רשות השידור, בהחלטת ממשלה עוברת ללוד, אז מה יותר קרוב לעבוד ולגור באותה עיר? העובר שלך גר בלוד, נתנאל, אז הכל קרוב לך פה, ואם עוד לא השתכנעת, אז וילה מפוארת בלוד עדיין, לא נשתנה, עולה כמו דירה משומשת במרכז תל אביב. אז אני חושב ש2.5 מיליון וילה טובה בלוד במרכז העיר. ואגב, לווילה הזאת, אדוני השר, אפשר כבר לבנות פרגולה, אתה יודע למה? כי אתה הבנת את הרפורמה של הפרגולה בחינם, אז יהיה יותר חינם. ואם גם זה לא מספיק, אם תרצה לצאת לנופש עם גאולה ודוד, אז לא, זה רק 5 דקות מניו יורק, לעיר האחרונה לפני הטיסה לניו יורק, כאן בלוד. בערב יום העצמאות האחרון התקשרת אליי ובישרת לי בשורה משמחת. החלטת בצעד אמיץ להעביר ללוד 640 דונם שצמודים לגני אביב, על מנת שנוכל להרחיב את גני אביב ולהרחיב את אזורי התעסוקה שלנו. אין לי ספק שלא היית נשאר בתפקידך, היית ממשיך לעזור ולפתח את העיר לוד, אך אני בטוח שתעשה זאת בעתיד. לסיום, אני רוצה לברך את כולנו בשנה טובה. שנה של שלום ושנה של בריאות. אני אוהב לעשות ראשי תיבות, אז תשע"ה תהיה לנו שנה עם התחלות, תהיה לנו שנה עם הפתעות, ובעיקר תהיה לנו שנה על הכיף. וגם, אדוני השר, אני תמיד אוהב למצוא גם, הכל מכתוב, אז תראה מה קרה בשנתיים האחרונות. בתשע"ג, אדוני השר, בתשע"ג ניסית לגאולה, אז תהיה שנה עם גאולה. בתשע"ד נולד דוד, תהיה שנה עם דוד. ובתשע"ה זה תהיה שנה עם המשפחה. זה השנה שלך, זה השנה שאתה צריך לנוח, לקחת את הכוחות ולחזור אלינו במהרה. לסיום, בשיר ששמענו, ובאמת שתוכנה לפני חודש, כשאמרנו לשם טוב לוי תבוא, אמר יש כמה שירים, אמרנו לקחת כזה זמן אחלה שיר. אז אם שמעתם המילים, אם האזנתם המילים, כתוב שמה, באמצע, הנשמה רוצה קצת מנוחה, לתפוס אוויר בשביל לחזור לעבודה. אז אנחנו מאחלים לך, אדוני השר, שתיקח אוויר בשביל הנשמה, תהיה עם המשפחה. ואנחנו גאים, אדוני השר,
להעניק לך היום את התואר אזרח כבוד של העיר לוד. תודה רבה.